העניין של הרבה פעמים אדם בחיים שלו מרגיש פתאום אני נמצא לבד, אין מי שיעזור לי, אין מי שיחבק, שיתפח על השכם, אין מי שיגיד מילה טובה, אין עידוד, יש קושי, יש הרגשה של בדד, של לבד, של כאילו בואי נה, מה זה, אין, אתה לא מרגיש כביכול את ה... את ההרת פנים של הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא אסתר פנים. וזה דבר נורא והיום. כשאדם מרגיש כך, זה מוריד אותו לשאול תחתית. זה מביא את האדם לייאוש, ורבותיי, דעו לכם, אין בעולם שלנו מחלה יותר נוראה מהייאוש, ואני מדבר בכל המובנים, בין גופני ובין נפשי. ואני אסביר. צריכים לדעת שאם אדם נכנס לייאוש, זה התחלה של דיכאון. מה הוא מוצא לעצמו החבר הכי טוב בייאוש ודיכאון? זה המיטה. והמיטה, רבותיי, זה השלב לפני שהאדם הזה גומר את הקריירה שלו בעולם הזה עם בני האדם. זה לצאת מהדעת. ויש גם בגוף וגם בנפש. וגם בגוף, כמו שאמרנו, נפש אמרנו, גוף. אדם חולה, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. אומר הרמב״ם, דע לך, אם יהיו שתי חולים, אחד יהיה חולה, הגוף שלו חזק מאוד אבל הוא חולה. השני שברירי והוא גם חולה. לכאורה מה נראה? שזה שהגוף שלו מאוד חזק, הוא יכול יותר להחזיק בחולי שלו. אומר הרמב״ם, דע לך, גם זה שהגוף שלו מאוד חזק, על ידו שוכב החלש, אותו מחלה, אותו רמה, אותו סיכון, אין שום קשר בגוף דווקא. הוא אומר, אם זה שהגוף שלו חלש, אבל יש לו נפש חזקה, יש לו אמונה חזקה, יש לו ביטחון חזק, יש לו תקווה גדולה, הוא יחיה. והוא עם הגוף החזק, אפילו שיש לו גוף חזק, אבל הוא לא עוזר לעצמו, מה שנקרא. היום הרופאים אומרים, זה הוא לא עוזר לעצמו. מה זה הוא לא עוזר לעצמו? הוא יואש. הוא ימות יותר מהר. מהרמב״ם, ועל זה נאמר הפסוק, רוח איש יכלכל מחלהו. הרוח של האיש, היא תכלכל את המחלה שלו. ובשביל זה יש מצווה גדולה לבקר את החולה, לעודד את החולה, לסעוד את החולה, עד שכדי כך שמע רבי עקיבא במסכת נדרים. כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. למה? שהחולה רואה ששואלים בו ואכפת להם ממנו, הוא קבל כוח, חוץ מזה שהגמרא אומרת שהוא מטפל במציאות של החולה, בדברים הגשמיים שלו, מנקה, מסדר, הוא נותן לו כוח להרגיש אני רצוי, אוהבים אותי, אני חייב להתאמץ, אם לא בשביל עצמי, בשביל האחרים. וזה נותן לאדם דרבון לעלות למעלה. אין מחלה יותר גדולה, רבותיי, ממחלת נפש. דעו לכם, שלא נדע. ייאוש שלא מדעת אבה. אם יש לאדם ייאוש, רק בגלל שאין לו דעת. אם אדם היה מבין שיהודי אף פעם לא נמצא לבד, אמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל צרה, בכל מקום, בכל בעיה. ועמו אנוכי בצרה, פירושו של דבר, באותו צרה שאתה מרגיש בכל צרתם לא צר. יש לך צרה, יש למעלה לקדוש ברוך הוא צרה. הצרה שלך היא הצרה שלו. ובשביל זה הגמרא אומרת, שיש פסוק, שכחתי את הלשון של הפסוק, בלשון של הפסוק רואים, איזה פסוק זה? מה מביא הפסוק, אני לא זוכר, מה מביא הפסוק שאתה רואה שם, שכביכול הקדוש ברוך הוא אומר גאולה לעצמו. הוא אומר, מה זה, מה זה הפסוק הזה? כשהוא נגאל? הוא אומר, כן, אני הייתי איתכם בצרה, גם אני, כשאתם יוצאים לגאולה, גם אני יוצא לגאולה. ובשביל זה אומרים חז"ל, שפרשת שמות, רואים שמשה רבנו נגלה אליו הקדוש ברוך הוא בסנה. מה קרה? משה רבנו הולך ורואה מראה. מה המראה? יש אש בסנה. זה לא אש, זה אש רוחנית. בוער הסנה, כביכול, אבל הוא לא נשרף, הוא לא מתקלה. ויאמר משה, אסור אנא וראה את המראה הגדול הזה. מדוע לא יבער הסנה? סנה, קוצים. מה זה? קוצים? שני הנדלקים. כלום. מתקרב. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. משה רבנו מורי, מתקדם. מה זה הסנה? רבותיי, גילוי שכינה איפה היה? בסנה, קוצים. כולם חז"ל שואלים,
אין לקדוש ברוך הוא להתגלות למשה רבנו רק בתוך קוצים. גלה לו בתוך איזה גלדיולה, איזה צמח יפה, אני יודע מה, בוגנביליה, שושנים, ורדים, בתוך קוצים, זה המקום של שכינה, הוא יפה. אומרים חז"ל, רצה הקדוש ברוך הוא להראות למשה רבנו, אתה משה רבנו רואה בצרתם של עם ישראל, ואתה כואב את כאבם, נראה לך שרק לך כואב, עמו אנוכי בצרה, תראה איפה נגנה לך בתוך קוצים, גם לי דוקר. עם ישראל בצרה, שכינה בצרה. אנשים חושבים לפעמים שהבעיה שלהם היא בעיה פרטית שלהם, מה לא? הקדוש ברוך הוא איתך, אתה לא לבד. אם אדם היה חי את זה, קודם כל היה מגיע להכרה ואמונה בשם, היה מגיע לתקווה, היה מגיע לכוח כזה של לנסוק ולעלות למעלה, לא היה דועך. היה מגיע לאהבת השם, בואי נה, הוא נמצא איתי בבעיה שלי. אתם יודעים, יש אנשים שנמצאים בבעיה, מר מינן. יש פתגם שאומר, שכביכול החבר אומר, אנשים באים לשמחה, אומר החבר אומר ככה, הוא מעדיף שיהיה איתו בצרה שלו ולא יהיה בשמחה שלו. בשמחה יש מספיק אנשים שיגיעו. אתה מצד של מי? מצד החתן, אני מצד הכלה, אני מצד הסטייק, מצד העוף, מצד החומוס, כל מיני צדדים למטבע. כל אחד בא מצד אחר. אבל מה זה משנה? הצד השווה שבהם, שכולם באים מסייעתא דשמיא להחזיק במזלג ובסכין, וקרעו מגבו, ברוך השם, כולם פותחים את פיהם בקדושה וטהורה, בשירה ובזמרה. אז זה אוכלים בן פורת יוסף. לא מתעייפים, בן פורת יוסף, ממנה למנה. מה זה, חבל על הזמן, ממש, איזה יופי. ברוך השם, ברוך השם, כמו שצריך, על הכיפה. אבל רבותיי, אח לצרה ייוולד. למצוא מישהו שיכיר אותך כשיש לך בעיות, זה קצת יותר מסובך. כן, אני הבנתי, כן, תראה, אני לא יודע, אני לא יכול, אני אראה, תראה, אני אולי אקפוץ אליך. אולי, כולי היי ואולי. שמישהו היה איתך בזמן הבעיה שלך צמוד, אתה כל החיים תזכור אותו, אתם מכירים את זה? ואני, זה היה איתי בבעיה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך כל הזמן. תכניס את זה לראש שלך. בבעיות הכי קשות שלך הוא איתך. לרגע הוא לא עוזב אותך. ואני חוזר עוד פעם על אותו מאמר. שאותו צדיק אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסביר לי פעם אחת, אני רוצה להבין. כביכול, כביכול, כן, זה רשמו את זה בתור, ככה, איזה, על הקיר, ככה, כתבו את זה כדי להמחיש. תגיד לי, ריבונו של עולם, למה תמיד שהלכתי, ראיתי ארבע עקבות, ארבע פסיעות בחול, שתיים שלי, שתיים שלך, תמיד היית לידי. למה דווקא בשעות קשות נשארו רק שתי פסיעות? נשארת אותי לבד. למה אתה לא לידי? דווקא בשאני הכי צריך אותך, אתה הולך? כביכול הקדוש ברוך הוא עונה לאותו איש, בני, ידעתי בני, ידעתי את אשר עולה על ליבך, ראית שתי פסיעות בחול, ומה אמרת? אבא הלך, אבא לא הלך, חמוד שלי, אבא הלך לעבודה, לא, הוא לא הלך, הוא פה. אתה יודע איפה אבא? שתי הפסיעות שראית זה של הקדוש ברוך הוא, זה שלי. אז איפה שלי? בזמן שהיית בצרה אתה היית על הידיים שלי, כי אם לא אז היית מת. רבותיי, אנשים בבעיה לא מבינים שאם הקדוש ברוך הוא היה עוזר לך היית מת. תאמין לי, אני לא יודע איך עברתי את זה. טיפש, לא יודע איך עברת את זה כי השם עזר לך. אתה לא יודע איך עברת את זה. אבל אתה עברת את זה, אתה לא יכול לעבור את הכביש. מה עברת? את הכביש אתה לא יכול לעבור בשביל להגיע הביתה. אתה עברת את זה? השם העביר אותך. אנחנו לא עוברים, אנחנו לא עושים, אנחנו לא יודעים, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. מישהו יכול לעשות משהו שירים את האצבע. גם את האצבע אתה לא יכול להרים מה שהם לא נותן לך. מה בלבול המוח האלה? מה הקטע הזה של הכוחי ועוצם ידי שאתה חושב שאתה עשית עד היום? כל מה שעשית, כל מה שיש לך, כל מה שאין לך, הכל זה הוא יתברך. וזכרת כי אדוני אלוהיך, הוא הנותן לך כוח לעשות חי, נקודה. והוא שומר עליך. ועם מה אנוכי בצרה? ויש לך בעיה, הקדוש ברוך הוא איתך. אז אתה לא לבד, כי יהודי הוא אף פעם לא לבד. איך אמר, כמדומני זה היה רבי לוי יצחק, מבירת יצ'וב. אומר, אל תספר לצרות של, לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך. תספר לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. כמה זה יפה. אתה מספר לקדוש ברוך הוא שיש לך צרות? תספר לצרות שלך, יש הקדוש ברוך הוא. בעצם יש רק הקדוש ברוך הוא. אתם מכירים אותו? איך הוא שר? יש רק הקדוש ברוך הוא, אין כלום. אין עוד מלבדו. אם יש משהו בעולם זה הבורא יתברך. חוץ מזה, הכל הבל.
האם יקרים, כשיהודי חי עם הרגשה כזאת, העולם שלו מלא, העולם שלו מלא תוכן, העולם שלו מלא עשייה, העולם שלו מלא שמחה, העולם שלו מלא אהבה. מה יש לו להסתכל? תגיד לי, השם איתי, מה אני יכול לצפות למשהו יותר טוב מזה? השם איתי. השם איתך, אתה יודע מה זה לחשוב על הנקודה הזאת שהשם נמצא איתך? לא, לא, לא איתנו. לא תתבלבל. לא רק עם הציבור, עם כל יחיד ויחיד, כי מלאכה וצווה לך לשמוך בכל דרכך. שיר למעלות עשה עיניי להרים, מה אני אבוא עזרי? מה כתוב שם? השם צילך, אדוני צילך על יד ימיניך. כמו שאתה הולך הצל, עזב אותך פעם הצל, ראית פתאום את הצל, אומר, טוב, תראות, אני הולך. כמו שהצל לא הולך, הקדוש ברוך הוא לא הולך. גם אם תהיה רשע הגדול, השם נמצא איתך. ואיפה הקדוש ברוך הוא ברך? זה חשבתי לתרץ גם כן. איפה רואים שהקדוש ברוך הוא נמצא גם עם הרשעים? הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו בתוך הסנה ללמד עמו אנוכי בצרה. מי נמצא לקוצים? צדיקים הרשעים. אז עם מי הוא נמצא? עם הרשעים, והוא מצטער ביחד עם הרשעים. וזה מה שהגמרא אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי, על דמם של רשעים שנשפך, אמר רבי מאיר, מה שכינה אומרת. אני לא יכולה לסבול, הדם של רשע שנשפך. אז תאר לעצמך כמה אתה צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. הוא אוהב את הרשעים, הוא אוהב את הצדיקים, הטוב הוא מטיב, טוב לטובים, מטיב לרשעים. טוב הוא מטיב, טוב שאין לו סוף. אם נחיה כך, רבותיי, אנחנו נהיה המאמינים הכי גדולים בעולם. אנחנו נהיה הכי חזקים בעולם, לא נצטרך לפחות מאף אחד. כל הבעיה שלנו מתחילה שאנחנו מתחילים לתלות את הדברים בסיבות, וסיבות צדדים וצדדיות כאלה וכאלה ואחרים, ההוא והוא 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 והוא, מתחילים לנבוח, ואז בורחים מהמציאות של האחיזה הזאת שיש אלוקים, שהכל מאיתו יתברך, שאין טבע. פרעו רצה לתלות דברים בטבע. פרעו רצה להביא את עם ישראל לייאוש. אתם יודעים? אתה רוצה לשלוט על מישהו? תייאש אותו. תייאש אותו. אתה יודע מה הערבים עושים? מלחמת התשה. בום, בום, בום. יש פה כבר אנשים שמתייאשים. יאללה, תחזיר. מה תחזיר? תחזיר את עזה. החזרת. אחרי זה תחזיר קודח קדימה, יותר קדימה, עד שתחזיר את אור יהודה. מה אתה אומר? תחו. הנה, יש פה כבר שמות מתאימים לכם. הכל בסדר, אתם יכולים להיכנס. כל זה, התשה? מה פרעו עשה? פרעו נתן לעם ישראל להרגיש אתם כאלה קטנים. וזה מה שיצר הרע עושה לאדם. אתה קטן, אתה לא שווה כלום. הלו, אין יהודי קטן. כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. יהודי זה מלך. יהודי זה נזר הבריאה. יהודי זה בשבילך נברא העולם. כל אדם חייב לומר בשבילי נברא העולם. מה עושה פרעו בשביל לייאש את עם ישראל, לשבור להם את המורל? צבא טוב זה קודם כל צבא עם מורל חזק. למה עושים לצבא כל מיני טיפופים ומצעדים ומנגינות? חייבים להרים את המורל. ותראו, אפילו בעם ישראל שיוצאים ממלחמה, היה כהן, משוח מלחמה, עומד, ניגש הכהן אל העם ואמר, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לאויביכם, אל ירח לבבכם. אתם לא מפחדים מאף אחד. מה כתוב בהמשך? כי השם אלוהיך עמך. אתה הולך לבד? אתה לא לבד. למה אתה נלחם? השם יש מלחמה. אתה עושה משהו? אתה תעשה את עצמך כעושה, אבל מי שעושה זה הוא עושה. שם יש מלחמה, השם שמו, אומר הקדוש ברוך הוא מלחמות, אני עשיתי. אתה עושה מלחמה? אתה לא יכול לעשות כלום. אז הכהן צריך לדרבן את העם, ושימו לב מה היה קורה עד כדי כך, כמה זה היה נורא והיום, הקטע הזה של חולשה. הגמרא במסכת סוטה אומרת, הכהן היה אומר לעם, כהן המשיח מלחמה, קוראים לו משוח מלחמה כי זה התפקיד שלו. הוא בא למלחמה, לפני המלחמה הוא נותן להם הוראות. שמע ישראל, אתם קרבים היום אל מלחמה. אחרי זה הוא אומר להם, מי האיש הירא ורך הלבב? מי האיש הירא ורך הלבב? אומר הפסוק, ישוב וילך לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כי לבבו. זאת אומרת, אחד נמס, אחד פחדן, יעשה את כולם פחדנים. מי האיש אשר בנה בית, אשר הרס אישה, וכולי וכולי, נטע כרם ולא חיללו. הביתה, הביתה, הביתה. שימו לב מה הגמרא אומרת. אחרי כל זה שעשו את הסדר הזה, והכהן אומר, הלכו כולם, זהו, מי שנשאר פה לא זז. מרגע זה, מי שחוזר הביתה, פתאום מקבל פיקביקם ללכת, הרשות בידו לחרוך את שוקיו. זאת אומרת, מורידים לו רגליים. שומרים לו את הרגליים, מרסקים אותו. למה? מכאן ואילך אין החוצה.
עכשיו, אחרי שכולם הלכו פה כולם הראיות, אחד מוריד את המורל של כולם, המורל של כולם הלך. אין לזוז. מי שזז, הורגים אותו. מפרקים אותו. רבותיי, מורל זו לא בדיחה. מורל זה כוח. מורל זו עוצמה. אדם צריך לדעת, מורל זה לא רק בצבא, מורל זה ביום יום שלך. מורל זה בעבודת השם שלך. קמת בבוקר לתפילה ככה? נו, תפלל, נו, יאללה, בוא נגמור עם זה. או, לגמור עם זה, יפה, כל כך קשה לך. אתה לא מתבייש, תגיד לי, השם נותן לך לחיות, לנשום, לאכול, לשתות, ילדים, אישה, בית, חיים. תגמור עם זה. תדע לך שלפי המציאות היית צריך להתפלל מהבוקר עד הלילה, הלוואי שיתפלל כל היום כולו, רק להודות, היינו פלל מנה שרק קיים, זה לא מספיק. אבל אתה אומר, טוב, יאללה, תעשה שעה. וזה נהיה לך כבד, אתה מבין? תעשה מורל, אל אדם. תבין בבוקר שאתה קם, אתה צריך להיות עבד השם. תבין שהחיים שלך זה חיים שהם מתנה מבורא עולם. תרים את המורל שלך ותדע, כל יום זו תפילה חדשה, כל יום זו עוצמה חדשה. כל יום אתה בא אל המלך, איי, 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 אתה הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, פה אל פה, אדבר בו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. הוא נותן לך רשות לפתוח את הפה לפניו. עם שפחו לפניו לבבכם בכל עת. תרים את המורל, אתה הולך לברך, תברך בכוונה, תרים את המורל, תבין את הערך של ברכה. גברת, את הולכת להדליק נרות שבת, הלו, ריבונו של עולם, זה כמו פעם ראשונה שאת מדליקה נרות. הדלקתי שבוע שעבר, אני מדליקה כבר שנים. לא, לא, בכל יום ויום ביום ביניך כחדשים, מה זה? מורל. אין ישן, אסור להתיישן בעבודת השם. התחדשות. מה עושה השגרה? גורמת לייאוש. מכירים את זה? רוח שערה עושה דבר. אין לי כוח. זה לא אין לך כוח. המילה אין לי כוח, אתם יכולים לשמוע את זה היום מילד בן 3. אין לי כוח. נא על אבא שלך עכשיו יצאת מהביצה, מה אין לך כוח? מה אתה עייף? מה יש לך? אין לו כוח. מה זה אין לו כוח? אין לו סבלנות, אין לו חשק, אין לו עניין בדבר, לא מעניין אותי, תקרא את זה שאתה רוצה. אין לי כוח, אין פירושו באמת. הכוח הוא כוח פנימי, לא כוח פיזי. יש לו כוח, אין לו חשק לדבר הזה. אין לו חשק להתפלל. הוא עושה טובה שהוא ניגש לסידור, וכשהוא פותח את הסידור, הוא מרים את הכריכה, חבר'ה, הבחורצ'יק שלנו, סטיב אוסטן, הולך להרים עכשיו 100 טון. יד, וואו, דפי מלא. כמה יש בשחרית? אוי, עלינו לשבח, עלינו לשבח. מתי תגיע ותגאל אותי, עלינו לשבח. איי, איי, עלינו לשבח. מתי בשיעור יגיע כבר רבי חנניה ויגאל אותנו מהאיסורים? רבי חנניה בנקשיא אומר, זה הקדוש ברוך הוא, אתה רואה אנשים, מה זה? מתים עליו. אני הקשיא. אני אומר לך, אני קורא לבן שלי חנניה בן אקשיא. אתה הבנת את זה? למה? אתם צוחקים, אני בוכה. מה? למה? כי תשמע, ללמוד זה סבל, ללמוד זה טוב. תאמורו כי טוב השם. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, כי לקח טוב נתתי לכם, טוב. אז מה עשית מזה? לא אותי יגעת ביעקב, לא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל, אתה סובל? תרים את המורל שלך, בן אדם. תתחיל להבין שאתה עושה את הדבר הכי נעלה עלי אדמות. תבין את החיים שלך. תבין שלעולם הבא מה שילך איתך זה רק תורה. ושם אתה תשמח והלך לפניך צדקך. אתה יודע מה זוהר הקדוש כותב? אני לא אוהב להפחיד, נכון? לא אוהב. אני גם לא מפחיד. הזוהר הקדוש אומר, רק תדע לך, אחרי שבן אדם מת, אני רוצה לתאר לכם מה קורה לפני זה. תגידו, אני מפחיד אתכם. אבל הזוהר אומר שיש אלפים של שבילים. רק שביל אחד מוביל לקדוש ברוך הוא. מי שמגיע לבורא, ניצול. אבל כל שאר השבילים, תראו לעצמכם, מיליונים של שבילים ורק אחד. לך תנחש איפה זה. איך תדע, אולי נשים לנפטר GPS בתיק. בבית קברות חוף לו GPS. הבעיה שה-GPS לא יודע איפה זה. אומר הזוהר, יש רק שביל אחד. כל שאר השבילים מובילים לכל מיני... זוהר מתאר את זה כלבים וחיות. זה לא כלבים, זה דברים מוכנים, אבל קוראים אותך. איך אני אדע לאן ללכת? אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, תקשיבו טוב, כי נר מצווה ותורה,
באה התורה ומאירה לך את השביל הנכון ולוקחת אותך עד למקום הנכון, זה מי שיש לו תורה. אז תבין כמה זכות יש לך שלמדת תורה. רבותיי, המשנה ברורה, רבנו מישראל מאיר הכהן מרע הדין, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל הכהן הגדול מרחב. אי אפשר לתאר מי זה היה המלאך הזה, אי אפשר לתאר. אני סיפרתי לכם כמה פעמים, שפעם אחת לפני כמה שנים זה היה שירות הסרטון שלו, אמרו איזה סרטון שרואים אותו לכמה שניות. אני אומר לכם, השם העדי, אני ראיתי רק את הפנים שלו, איך שהוא הולך, שבועיים הייתי ככה. שבועיים הייתי, ראיתי אותו והזדעזעתי, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. אני אומר לכם, זה לא יאומן, אתה רואה, אני לא יודע, אתם לא מבין מה עשה לי הסרטון הזה. לא, אני לא זוכר בחיים שלי שראיתי משהו שגרם לי כאלה תזוזות כמו הדבר הזה. שבועיים הייתי, קיבלתי חיזוק בתפילה, במה שאתם רוצים. חפץ חיים. ביי שנזכה. הוא כותב בהקדמה שלו, איך שהוא כותב הקדמה לספר משנה ברורה. אז הוא מדבר שם על מעלת התורה, מה גדולתו של אותו אחד שיושב ולומד תורה, בפרט מי שלומד הלכות. רבותיי, אנשים לא לומדים הלכות, לא יודעים מה הוא מברכים, איך מתפללים, מה הדין בתאה, מה הדין יחזור, לא יחזור. עוברים על איסור דאורייתא, לא תנחשו, עושים ניחושים. נראה לי שזה צריך לחזור, נראה לו, יש לו חוש הלכתי ברוך השם לבחור, נראה לו, תנא דבי אליהו, נראה לו, מי אתה? אני מתקופת הגאונים, אתה מתקופת המלפפונים, אתה יודע מה החיים שלך, למדת פעם בחיים שלך את ההלכה, אתה יודע צורה של הלכה בחיים שלך, כנס לבית הכנסת, תלמד. והכי מצחיק, זה מה שמשגע אותי, אם כבר בבית הכנסת הוא הולך להתפלל למנחה ויש במנחה לערבית מישהו נותן כמה הלכות רבע שעה, הוא יוצא החוצה. הוא עושה עיגולים, אתה תבוא לשמה, אתה תראה כמה הפסדת בעיגולים האלה אח שלי, תראה כמה אפסים יהיה לך. תעשו חשבון רבותיי, בן אדם כל יום רבע שעה ישב במנחה לערבית, כמה זה בעשר ימים? 150 דקות, 20 יום? 300 דקות. תעשו חשבון רבותיי בשנה כמה אתה מגיע לעשרות של שעות. מה אתה מזלזל בחמש דקות, בעשר דקות, ברבע שעה? מה עשית? מצווה גוררת מצווה, תפילה, לימוד, תפילה. בוא, למה אתה בורח? למה אתה לא יושב? למה אתה לא מקשיב? כי התורה נהפכה לנו לאיזה מסע. עוד פעם הרב הזה, ומתי הוא יסיים? והתחילו ערבית בזמן 5:17? 17. תגיד לי, בבוקר שהתפילה התחילה ב-6:00, באת ב-6:00 או שאמרת, איך, מתי הוא מגיע? כי בא סוס פרעו, הוא נכנס. הבנת? הוא מגיע עם הסוסים. אבל כולם הגיעו פה ב-6:00, אמרו קורבנות. אני לא אומר קורבנות, זה לאדמו"רים. אני מתחיל ברוך שאמר, אומר מזמור, ועוד מזמור, עוד מזמור, השתבח, והשתבח שמו לעד עלי אדמות, ברוך השם, ברוך השם, מה קרה לך, צדיק, בדור הזה, לך תמצא כמוני. שכאלה מנחמים את עצמם, מה קרה לך, בדור הזה זה הרבה. אז תגיע לשמיים ותראה מה חבר שלך השיג, ומה אתה השגת, אתה תראה את ההבדל, שמי שהגיע מעשרה ראשונים ולא הגיע, ומי שהתחיל מההתחלה ולא התחיל מההתחלה, אז יש מקום להפסיד. אז זה רווח, אז למה אתה בוחר רוץ, רווח והצלה? אומר החפץ חיים, דע לך בעולם הבא, מה שמביא לאדם נטו, שכר זה תורה. אין כלום, רבותיי, תורה. תורה זה השכר הכי גדול, וכותב הגאון מווילנה, הוא מביא אותו. שאפשר לצבור מצוות אין קץ. הרי כמה מצוות דאורייתא אתה יכול לעשות כל יום? כמה? מה, תאכל כל רגע, תעשה ברכת המזון, ברכת המזון, מה תעשה? מה תעשה? מה, תנענע לולב בפסח? מה תעשה? אין. אומר הגאון מווילנה, בכל יום אפשר מיליארדים של מצוות דאורייתא. כל מילה מהתורה זה מצוות עשה דאורייתא. כל מילה, טק, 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 ברוך אתה. כל מילה שאתה אומר, וידבר השם, אל משה, למור, כל מילה נספרת. ממתי קוראים את שמה בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השבוע, כל מילה. אתה מתאר לעצמך? אומר הגאון, אומר החפץ חיים, תשמעו את המילים הבאות, ואת זה רציתי שתשמעו. אומר חפץ חיים, כתוב בפסוק, ויצוונו אדוני אלוהינו את כל הדברים האלה לטוב לנו כל הימים, למען תחיה כהיום הזה. אומר חפץ חיים, אני לא מבין. ויצוונו השם אלוקינו כל הדברים האלה, למען
לטוב לנו כל הימים, איפה זה כל הימים? זה העולם הבא, זה כל הימים, זה לא כל הימים, זה נגמר, כל הימים, שמה. כהיום הזה, שואל לך בסדר, מה זה כהיום הזה? המילה כהיום הזה נכרה מיותרת. ויצבנו השם אלוקים, טוב לנו כל הימים. מה זה כהיום הזה? אומר החפץ חיים, כי תדע לך שבעולם הבא שום דבר לא יכול לתת לאדם עלייה זולתי תורה. תורה, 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 תורה. ואין הדבר שמרומם לאדם, אנחנו מדברים כבר בנושא שלנו, משהו שמרומם לאדם את המורל כמו תורה. תשכחו מזה, אין, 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 אין. בראתי יצר רע ותראה תורת בלים, היצר הכי גדול, המנוול הכי גדול זה להוריד אותך למטה, לתת לך להרגיש שאתה לא שווה כלום. מה מרים את המורל זה תורה? מה עושה שמחה? פיקודי אדוני ישרים? משמח אלה, בשביל זה להבל בר מינן, אסור לו ללמוד תורה. אסור לו ללמוד תורה. יש כאלה מחמירים, אפילו שהם לא אבלים, הם לא לומדים. מטבלים על חורבן הבית, אומר, אני לא לומד. הלו, אין יותר מזה, תבין. אומר חפץ חיים, מה זה כיום הזה? אומר, כמו שהיום, אומר, אני אגיד לך מה זה כיום הזה. כיום הזה זה חף הדמיון. כמו שאתה מבין שהיום הזה, מה אתה עושה היום? אתה הולך עובד. מתאמץ לפרנסה, עוד כסף, עוד שקל, עוד פה, עוד שם. כמו שהיום הזה אתה מבין שאי אפשר לחיות בלי לאכול. אומר חפץ חיים, דע לך שכמו שהגוף צריך לאכול, גם הנשמה צריכה לאכול וגם המלאכים צריכים לאכול. אומר, מה חשבת? מה זה גוף? זה מלבוש, נכון? בתקל לבוש את החליפים והחלופים. אדם מת, מוריד את הלבוש, את הגוף. אומר, הייתכן שאם אדם מוריד בגדי חול ולבש בגדי שבת, פתאום לא צריך לאכול? מה לא צריך לאכול? רק המזון של העולם הבא הוא מזון רוחני. מזון של העולם הזה כבר לא מתאים לנשמה. זה מזון גשמי. מזון רוחני עליון שהוא מזון של נצח. אומר החפץ חיים, וצריך מזון בעולם הבא. ומהו אותו מזון? זו אותה תורה שהבאת, זה מה שמחיה אותך. החפץ חיים, עכשיו תבין מה זה כהיום הזה. חף הדמיון. כמו שהיום הזה אתה מבין שצריך להכין אוכל כדי לאכול, ללכת לעבוד ולתרוח. מי שתרח ברכב שבת יאכל בשבת. דע לך, מי שלא יכין בעולם הזה אוכל לעולם הבא, ימות מרעב. אתה נתקעת. אז מה היצר רוצה לעשות לנו? להוריד לנו את המורל מתורה, להוריד לך את המורל מלמצוות, להוריד לך את הכל, וממילא להפוך אותך לבכיין. כמו שאתם רואים ברחוב, איך בין אנשים נראים בלי תורה. כל הזמן בוכים, כל הזמן לא טוב להם, שרים שירי בכי, דיכאון ועצב, עד יחדוך הנשמה. עצובים, לא שמחים. אנשים לא שמחים, רבותיי, תראו ברחוב, אנשים לא שמחים. רבותיי, מי שצוחק זה לא שמח, אל תתבלבלו. יש אנשים שיכולים לצחוק. הוא צוחק, הוא לא שמח. אתם מסוכרים את הסיפור עם החפץ חיים עצמו שאנחנו מספרים עליו, זכותי הגן עלינו ועל כל ישראל, שהוא בעצמו הגיע אליו יום אחד יהודי אחד ואומר לו, רבא, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, אני עצוב. הוא אומר שהוא מאוד עצוב, הוא לא יכול לסבול את העצב, הוא מרגיש שהוא נחנק, הוא יורד לדיוט הכי תחתונה, הרב תעזור לי. מה לו חפץ חיים, תשמע, במקרה שלך, אני מתיר לך. אמר לו, מה אתה מתיר לי? אומר, היום בלילה מגיע לפה, שמעתי שיש איזה ליצן, הוא בא לפה הליצן והוא עושה הצגה, מצחיק את כולם, לך תשמע אותו, תהיה שמח. הוא עושה לך חפץ חיים ככה, אמר לו, מה אתה בוכה? אמר לו, הרב, אני הליצן צריך להופיע היום בלילה. הוא שולח אותו לליצן, אני הליצן. הוא מצחיק את כולם, אבל הוא הכי עצוב. אנשים חושבים, הגשש העיוור, הגשש החיוור, הגשש... אתה חושב שהם שמחים? הוא מצחיק את האחרים, אבל הוא בעצמו עצוב. הוא בעצמו ריק וחסר. זה צריכים לדעת. היי רבותיי, להיות בשמחה זה אחד הדברים הכי גדולים בתורה. כי כשאדם עצוב הוא לא יכול לעשות כלום. אתם יודעים מה כותב הבן איש חי? הבן איש חי כותב שאסור להתפלל מתוך עצב. הוא אומר שמי שמתפלל מתוך עצב אין מגיע אליו אור השכינה. תפילה שלו לא שווה, חסר. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. תהיה בשמחה, תעבוד את הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה תבין את הזכות שאתה עוסק בה. אתה לא עושה טובה למישהו. אתה עושה טובה לעצמך. מה עושה היצר הרע? מוריד לך את המורל. אתם יודעים, אם אויב היה יכול לעשות כזה דבר, להמציא איזה משהו, פצצה, שהוא זורק והוא מוריד את המורל של החיילים, לא היה מישהו בעולם שלא קונה את זה. זו הייתה הפצצה הכי גדולה, הכי מוכחת, שאתה מפרק את האויב. שיהיו הכי חזקים בגוף, אם אין להם מורל והם פוחדים, הם עבודים. עבודים! צבא הכי חזק בעולם, רבותיי, עם פחד, הוא לא שווה גרוש. צבא הוא לא חלש, אבל כולם... עזי נפש, לא מפחדים, הם פרקו אותם.
כי זה לא הכוח החיצוני שלך. זה העוז, זה התעצומות. התגבר כארי לעבודת בוראו. אריה! בואו! הייתם עוד איך הוא שואג? הוא לא רואה אף אחד. מי יכול לבוא להתעסק איתו? אריה הוא עז. הוא לא פחת מפני כל. הוא נכנס לתוך הסכנה, הוא לא רואה בעיניים. הוא יכול להתעמת עם בעלי חיים גדולים ממנו, והוא לא מפחד. זה אריה. עוז! השם עוז לעמו ייתן ואין עוז אל התורה. מה נותן עוז לאדם, רבותיי? תורה! אם יש אתה עוסק בתורה, יש לך עוז. מה עושה פרעו שפרעו למעשה זה היצר הרע הכי גדול? הוא הסמל של היצר הרע? שימו לב את העבודה שלו, איך הוא מוריד לעם ישראל מורל? איך אני אשלוט עליהם? נוריד להם מורל. מה הוא עושה? ויבן ערי מסכנות לפרעו את פתאום ואת רעמסס. מה גמר אומרת מסכת סוטה? מה זה פתאום? ראשון ראשון פי תהום בולעו. לקח אותם למקום של בולענים, כמו שיש בים המלח, נתן להם לבנות, איך שהם קוראים לבנות? איפה זה? תבנו עוד פעם. בונים? איפה זה? עוד פעם. מה אתה מרגיש? אני לא שווה כלום, תראה זה, אני עובד, לא יוצא כלום. אתם עבדתם פעם על משהו ולא יצא לך כלום? אתה עובד שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים ולא יוצא כלום? אתה רק מהדיכאון יכול לדפוק את הראש בקיר, לא משנה כמה תרוויח, לא תרוויח, אתה בעצבים. מה זה רעמסס? ראשון ראשון מתרוסס. היה שם כנראה הרבה רעידות אדמה, אתה בונה, בא מחרת, הכל על הרצפה. מה זה העבודה הזאת של פרעה? מה מטומטם? למה הוא עושה את זה? יש לך פה פועלים, תן להם לעבוד, תרוויח מהם, טמבל. אני חייב לשבור את העם הזה. אני רסק להם את המורל והם שלי. הם לא יוצאים פה לעולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? חבר'ה צריך להרים לכם את המורל. פה החבר'ה הצללים, חבר'ה כבדים, החבר'ה העצובים, צריך להתחיל לעשות שמח במצרים. איך עושים שמח? קודם כל, דם. נתן דם למצרים, היהודי רואה נקמה, לעשות נקמה בוגעים תחות בעולמים. יופי, איזה יופי, אתם רואים? זה שעשה לי צרות לא יכול לשתות מים ממח שמו שישתה נפט. שישתה אקונומיקה, שישתה ציאנית, שישתה צודה קאוסטיק שישתה. היהודי מתרומם. מה הכי הרים את היהודי? אני שותה מאותו באר של המצרי, ממלא באר של מים, של דם, מים, מי עדן, צלולים, זקים. יורד ליד המצרי, ברוך אתה השם. תקשיב, יא אהבל, תקשיב. תשמע, תשמע של מי המים. שהכל נהיה בדברו. מאיפה יש לך מים? מפה. אבל פה יש דם. לך יש דם בגלל שאתה מצרי מלעון. לי יש מים, אני יהודי יא אהבל. פעם ראשונה רבותיי שהמילה יהודי הפכה לנושא של קנאה, פעם ראשונה בהיסטוריה. יהודי זה משהו שדורכים עליו. פתאום ליהודי יש מים ולי לא. אתה יודע מה? אח שלי, מי אחיך בכלל? מה שמך? אני אחיך? לא, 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 בחייתק, אני איתך טוב. מה אתה רוצה? תן לי לשתות ביחד איתך מהכוס. שותים ביחד רבותיי כוס רחבה, זה שותה, החצי הזה מים, החצי הזה דם. הוא אומר, תגיד, מה שתית? אמר לו, מים. אמר לו, אתה מסתכל. כל המשינה יש לו... מה שמך, מה אתה עושה? טוב, תביא קש, אולי עם קש זה ילך. יש קש שקוף, זה מים, זה דם. אמר לי, תגיד לי איך אני שותה מים? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אצלנו מי שבערך עובד רק עם כסף. אם אתה משערר, יש לך מים. אמר לו, לא, אמר לו, תנסה אותי. מה נעשה אותך? אמר לו, תקנה ממני כוס מים. אמר לו, כמה אתה מוכר? בשבילך? 50 שקל. 50 שקל כוס מים? שתי דם. מה, אני מפריע לך? אתה יודע מה? אתה חושב שאתה לא בסדר, אתה לא מתבייש, 50 שקל מים? כך. נותן לו כוס, נשאר לו מים. יאללה, נו. כמה אתה עושה לי כוס שנייה? כוס שנייה זה כבר 100, נשמה. מה כוס שנייה 100? זה שתי כוסות, בדרך כלל שקונים יותר זה... נשמה זה לא, אני צריך לעשות לך פה כוונות, ניסים. צריך שלם. טוב, אני צריך דלי מים לשטוף את הבית. דלי מים לשטוף את הבית, צריך להביא משכנתה, נשמה, אתה משוגע? צריך להתקלח, תקלח עם דם, צריך להתקלח עם ג'ורה, מה אכפת לי אני? תשלם. היהודים נהיו עשירים גדולים מכת דם, פתאום יהודי מרגיש, בואי נה, אני שווה. תשמע, בגלל שאני יהודי לי יש מים, לא יש דם. צפרדע בכלל נהיה שמח במצרים. אתה שומע, צפרדע אחת עושה ככה. דום, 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 בשני עושה, תלילי, לילי, לילי.
דום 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 דום, והשנייה עונה לה, תלה לי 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 לי, היהודי שומע מנגינות והמצרי כוח. עכשיו אל תחשבו שצפרדע זה בדיחה. אתם יודעים מה מתרגם שם התרגום יונתן בן עוזיאל? מה זה הצפרדע שהייתה במצרים? היינו אליגטור קרקדיל. כתוב שהצפרדעים שהיו במצרים, כל אחד היה בגודל, בלי עין הרע, סמי טריילר. אתם יודעים, זה צפרדע שהיא עושה ברואה? זה לא כמו הקטנים האלה. זה נהיה לך חור באוזן, וזה לא אחד, זה מיליונים. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? סוגרים את הדלתות, אומר המדרש, סוגרים את הכל, סוגרים חלונות, מתפוצץ להם השיש בקירות, קופצים לצפרדים. ברואה, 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 לא נגמר, כל הבית. אתה הולך, אתה דורך על צפרדע, דורך על צפרדע, שוכב על צפרדע, שותה מים, נהיה לך צפרדעים בבטן. פתאום אתה שומע, פרעה מדבר עם החרטומים, פרעה אתה שומע, ברואה. מה קרה לך? ברואה. ברואה, כולם, כל מצרים, התחילו לדבר צפרדעית. לא יאומן כי יסופר, והיהודי הולך, מבסוט, הצפרדעים זזים הצידה. אתה מסתכל בדלתות, המדרש זה מטורף, רבותיי, תתבוננו. המדרש אומר, צפרדעים עולים מדרגות. רואים דלת? מה כתוב? כהן, זה יהודי, פה אסור, אין כניסה. מוסטפה, יא מוסטפה, יא מוסטפה, אנחנו באים לבקר אותך. כולם מגיעים. רבותיי, נכנסים פנימה, מפרקים לו ולאשתו ולילדים שלו את הצורה, בתוך המקררים, בתוך הלחמים, בתוך התנורים, איפה שאתה לא מסתכל, צפרדע, פותח את הארון, בואה. אתם יודעים מה זה? איפה שאתה פותח, נוקד ביס בלחם, בואה. איפה שאתה לא עולה, צפרדע, צפרדע, צפרדע. פוק בדלת של השכן. יש לכם צפרדעים? פה אין כלום. תנסה, לוקח צפרדע מהבית שלו, זורק ליהודי, ישר מזנקת חזרה החוצה. אסור להיות פה משוגע, שלא יבוא שוטר, יעצור אותי, אין כניסה. אין כניסה פה, משוגע. למה? כי אתה יהודי. כי לך זה לא נוגע, כי אותך השם שומר ושמתי פדות בין העמי ובין עמך. יש מחיצה, צפרדע, איך אמר פעם? היה אחד מחברי הכנסת החרדים, פרוש. ואמר, היום רוצים לעשות חוק מי הוא יהודי, לא יודעים מי יהודי. במצרים אפילו הצפרדעים והפילים ידעו מי הוא יהודי, הם לא יודעים מי הוא יהודי. הם ידעו מי זה יהודי אפילו. חיות ידעו מי זה יהודי, אתה לא יודע מי זה יהודי, אבל. להרים מורל. רבותיי, בשביל זה אני תמיד מסביר ואומר, בשביל זה הקדוש ברוך הוא יכל הרי לפרק את מצרים ביום אחד. הקדוש ברוך הוא צריך להתדיין עם פרעה, אתה משחרר אותם? לא, אתה לא משחרר אותם? כנראה לך מה זה. מה תראה לו מה זה? תכניס אותו בתוך האדמה. מברך עליו בורא פרי האדמה. מי צריך להתעסק עם המטומטם הזה? אני צריך לדבר איתך בכלל? שנייה אחת מטיס אותו מהעולם. מה יש לקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? בשביל המצרים ובשביל עם ישראל. של המצרים שיראו שיש אלוהים בעולם, ובשביל עם ישראל להרים להם את המורל. כל מכה, רבותיי, היהודי היה מרגיש, הופה, אני יהודי! עד עכשיו מה הרגשת? אני יהודי. מה אתה? מה? אוי, אוי, מה זה אוי? אה? יהודי. יהודי. עכשיו, מה אתה? יהודי, על אבא שלך, יהודי. יהודי, יהודי, לא מסרים חרפש כמוך פה על הפרצוף שלך. תפנו וודצ'ק, אומרים. נלך לעזה. אני יהודי בן של מלך. אני מפחד ממך? יש המלך נמצא איתי. דעו לכם רבותיי, יהודי שהולך עם מורל גבוה, אף אחד בעולם לא יכול עליו. ויגבה ליבו בדרכי השם, ויגבה ליבו, ותרום ותגביה קרננו למעלה. אני בן של מלך, אנא עבדא דקודשא בריחו. אני צריך ללכת ברחוב להתבייש ממישהו? יש כאלה בעבודה, וואי, אני צריך לאכול תפוח, איך אני אברך? ברוך אתה השם, בואי פרק. תגיד לי, למה עשית את זה? לא נעים. תשמע לי, תסתובב אליהם, תגיד להם, תקשיבו טוב. אתם יודעים מה? אני רוצה לגלות לכם סוד. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אתם שם, תגיד, אתם ידעתם את זה? מי ברא את העצים ואת התפוחים על העץ? תשאל אותם שאלה. מי? דרווין? מי ברא אותה? מה, הם נבראו לבד? ראיתם איזה פלא זה העץ? ראיתם איזה פלא זה כל פרי וכל תפוח? העץ פרי עושה פרי, בתוך הפרי קודם כל יש לו קליפה שתשמור עליו שלא יתקלקל על העץ. הקליפה שומרת, ואחרי זה פותר פרי עסיסי וטעים, ואחרי זה בתוך כל פרי
פרי ופרי, בכל פלח פלח יש גרעינים להחיות זרע, להמשיך את הגידול. מי עשה את כל זה? זה נעשה בגרמניה, בבית חרושת, שמים באדמה גרעין, הוא מגיע לתוך האדמה, הוא נרכב, נרכב. בדרך כלל מרכבון יוצא כלום. ואז הוא מתחיל לצמוח. אתה מבין את זה? אנשים אומרים, תגיד לי, יש תחיית המתים, אתה מאמין? באמא שלך אתה מאמין שהמת יקום? באמא שלך, בחיית אמא שלך, אתה רציני, נראה לך שמת יכול לקום? אני אשאל לך שאלה יותר קשה. מה יותר קשה? מת הוא כבר פה, זה בן אדם שלם, כמוני, כמוך, נראה אותו דבר, הוא יושן. רק השאלה שלו טיפה יותר עמוקה, ישנה אפר. מה חסר לו? הפומפה לא עובדת. כמה זמן? 10 שניות. לפני 10 שניות הוא מת, כתבו לו תקודת פטירה, תות, בר מינן היה התות האחרון בבית חולים, יותר הוא לא יאכל תותים. אין תות. נגמר, הוא שוכב פה. שואל אתכם שאלה, מה יותר קל? מת שכבר קיים פה להגיד לו קום, והוא כאן, או לקחת בן אדם שלא היה כלום ומטיפת זרע, שזה לא טיפת זרע, שזה זרעון שלא נראה בעין שלנו, הוא כזה קטן, זה אחד ממיליונים שמסתובבים, ומזה יצאת אתה המחרבת 150 קילו. היית איך אתה נראה? גוג'ילה. אורנג אוטן ענק. 150, 200, בן פורד שקלים מחמירים, 300. הולך ברחוב, שם את הבטן שלו על הגלה, לוקח אותה לטיול. מה קרה? איך נהיית כזה גודל? מאיפה התחלת? מטיפה סרוחה! הוא מספיק תקפה גם סרוחה לעל אבו. איך סיפר פעם מישהו איזה בדיחה? הוא אומר, נכנס לאיזה מסעדה, מסכן, לא היה לו מה לאכול. הביאו לו קציצות בר מינן. הוא אכל אדם כמעט מת, אז הוא שואל את המלצר, תגיד לי, למה הקציצות פה קטנות ומסריחות? אז אמר, תגיד תודה שהן קטנות. דרך כלל, הם היו גדולות, הוא היית מת. הם היו קטנות. אתם מבינים את זה? אתה יודע איפה באת? מקציצה קטנה ומסריחה. משם באת. לא מספיק טיפה, גם סרוחה, יא מחרבת. זה מה שהתחלת. אז אולי תרים את העיניים ותשאל, תגיד לי, אם השם עשה מכלום משהו, זה כבר קיים פה, המת פה. הוא רק אומר לו, קום, הוא קם, מה הבעיה? תנאים לא החיו מתים, אלישע לא החיה מת, אליהו הנביא לא החיה, מה? קום, הוא קם! מה הבעיה? מה אתה נבהל? מה אתה נבהל מתחיית מת? באמת ראיתי דבר נפלא. כתוב שלעתיד לבוא, מי קם בתחיית המתים? רק עם ישראל. גויים לא קמים בתחיית המתים, אין להם חלק. גוי לא קם בתחיית המתים. אז הוא אומר כביכול, איך יהיה תחיית המתים? איך זה עובד? הרי יש על האדמה מלא, והקדוש ברוך הוא מוריד טל של תחייה. אז אם יורד טל של תחייה, כולם יקומו, זה משנה, נפל עליו טל, הוא קם. והגמרא אומרת, עוד פעם לימוד תורה, כל מי שלומד תורה, מי מקבל טל של תחייה? כל מי שלומד תורה, טל תורה מחייהו. הטל בתחיית המתים זה טל של תחייה שנעשה מלימוד תורה. מי שיש לו אור תורה, טל תחייה מחייהו, אין לו אור תורה, טל תחייה מחייהו. עכשיו נופל טל של תחייה, הוא נופל. הוא נופל גם על הגויים, למה הוא לא קם? ראיתי אחד, מישהו שלא זוכר מי זה, הוא מביא. הוא אומר, נפל בן אדם ברזלים בתוך החול. אבל ברזלים חלודה. עכשיו לא מבדילים בין הצבע של החול לבין הצבע של החלודה, אז הוא לא מאוד יודע איפה זה נמצא. מה עושה? הולך מביא מגנט, טק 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 טק, הכל עולה למעלה, אה? טל של תחייה, רבותיי, זה טל של תורה. מי שיש לו את המגנט של תורה, הוא עולה למעלה. ככה מגנטים על פלסטיק. נו? תעלה. הוא לא יעלה. נו! תדפוק עד מחר. זה מגנט זה על ברזל, חמוד שלי. על זה זה לא עובד. ברזל הוא נחושת מן עליך וכימיך דובעיך. תדע לך, מי שעוסק בתורה, טל של תחייה מחייהו. חיים יקרים, מורל, זה כל התורה, תראו לכם, בן אדם שאין לו מורל בעבודת השם. בן אדם שבעבודת השם הוא מת, מיית, תפילה שלו בהצלתי ממחה מקרר בשפלות ידי מדלוף הבית. הכל בכבדות, והנהגהו בכבדות. אדם שנמצא בדיכאון, אין לו שמחה, אין לו מילוי, אין לו רגש בתפילה, אין לו רגש בעבודת השם, אין לו רגש בלימוד תורה, רבותיי, תראו לכם, האדם הזה מועד לפורענות, מועד לאבדון. תעורר את עצמך, בן אדם. דוד המלך היה אומר, אורה חבודי, אורה נבל וכינור, העיר השחר, אני מאיר את השחר. כמה דוד המלך היה יושן? מלך! אתם יודעים מה זה מלך? מלך יכול לנחור עד שעה אחת בצהריים, מי יגיד לו מה לעשות? דוד המלך אומר לדוד, שומרה נפשי כי חסיד אני. לא חסיד אני, הגמרא בברכות, לא חסיד אני שכל מלכי מזרח ומערב יושנים עד 4 שעות ביום, 6 שעות ביום. ואני?
חצות לילה קום להודות לך אשריך חמשי, חצות לילה קום להודות לך על משפטי צדקך. איי, כינור היה למעלה מראשותיו של דוד. כיוון שהיה מגיע, לא, היה מגיע חצות, היה מנגן. הרוח הייתה נכנסת והיה מנגן. דוד מיד קם. כמה ישן דוד המלך? שיטין נשמין. יש מחלוקת בפוסקים, כמה זה שיטין נשמין? 12 דקות, חצי שעה. מה? זה מה שישן דוד המלך? חצי שעה? שעה? מה אין, אתה כל היום בעסקים? חצי שעה ישן דוד. יש אחד הדברים ששואלים. דוד המלך, כמה זמן חי? 70 שנה. מאיפה הוא קיבל את החיים שלו? כתוב שהאדם הראשון ראה את, כתוב שהוא הראה לאדם הראשון, זה ספר, ספר תולדות אדם, הראה לו דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, כך אמר בסנהדרין. הראה לו את כולם, טק, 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 מראה לו את כולם. הראה לו את דוד המלך, אומר לו, זה מה איתו? אומר לו, זה עזוב אותו, זה נפל, זה באינקובטור, זורקים אותו לפח. מה? אומר, מה איתו? אומר, זה יכול להיות אחד הגדולים בעם ישראל, מצביע גדול. אז מה איתו? חיים נתת לו אורך ימים עולם ועד. אמר לו דוד המלך, אומר לו אדם הראשון, מה פתאום? תן לו חיים. אמר לו, אין לי, אתה רוצה, תן לו אתה. אני? טוב, כמה חיים יש לי? חטא אדם הראשון, ביום יכולך ממנו ללמוד תמות, יום של הקשחות זה 1,000 שנים, יש לך 1,000 שנה, תראה כמה אתה תורם לו. יאללה, תורם לו 70 שנה. מה הקשחות לאדם הראשון, מי שברך חוותינו, בשביל עוד ברך את האדם הראשון, שתרם 70 שנה, דוד המלך מלך אדם ומרתיב, זה כאילו, חי לי רצון, אומר אמן. תזכור, אתה חי בגיל 930, אתה הולך. חזל אומרים שמי נתן עוד לדוד המלך בחיים? יעקב אבינו נתן לו 70 שנה. רגע, אז דוד המלך צריך לחיות 140 שנה, לא? מי נתן לו? אדם הראשון או יעקב? שבסמיים עשו עוונטה, לקחו משתיים ונתנו אחד? תגידו, מה הולך כאן? מה, גם שם עושים עוונטות? איפה עוד 70? תשמעו מה כתוב, מביא. כי מדובר לי שהגאון מבין לא אומר את זה. הוא אומר, תקשיב טוב, דוד המלך קיבל 70 שנה. אבל תכלס הוא חי 140, כי הוא למד גם יום וגם לילה, כמעט הוא לא ישן, אז הוא חי 140, אז הוא צריך פעמיים לקבל חיים. דוד המלך חי 140 שנה. דוד המלך ניצל לא 70, ניצל 140. יש כאלה חיים 100 וחיים 20, למה 80 הוא ישן? בשמד החי, תמות מעכשיו, תישן מלא שלי. לא מבין. אתה יודע, בסגולה איזה נחירות. לא מפריע להם גשם, לא לובשים גד כיס, לא בעיל, הם לא קונים מטריות ולא נעליים, לא גרביים, לא פלדיום, לא אכפת להם מהאופנות שיוצאות בחורף, בקיץ, הם כל הזמן עם אותו אופנה. אותו בגדים, אותו, והם יושנים, אף אחד לא רב עם השכן שלו, כנסו לבית קברות, תראו איזה צדיקים, אף אחד לא מדבר לשון הרע, אין רכילות, אין סכסוכי שכנים, זוז, קפסת לי, למה חנית לי, אף אחד לא מדבר, צדיקים, דברים כאלה. אתם מבינים את זה? הלו, בן אדם, דוד המלך יושן כשיטין נשמין והוא שמח, הוא רק כבודי, העיר השחר, דוד המלך עובר לשחר, עד לא קמת, אני כבר פה, קום! הוא מאיר את הבוקר, יש כאלה הלילה מאיר אותה, בבוקר הוא יושן, בצהריים יושן, בלילה, בא הלילה עושה לו, אתה רואה נרקומן, אתה רואה פרצוף קרית. מה זה הדור הזה? תגידו, מה זה הדור הזה של החרופ הזה שאנשים יושנים, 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 יושנים? מה ייתן מהשינה? תגיד לי, שינה? רבי יוחנן, הגמרא מספרת על רבי יוחנן, היה לו בטן, הגמרא אומרת, היה לו בטן ענקית לרבי יוחנן. הגמרא אומרת שרבי יוחנן ורבי אלעזר, שהיו נפגשים, שמים בטן מול בטן, שתי שברים היו עוברים מתחת מרוחב. אתם מתארים איזה בטן? או, איזה בטן. רבי יוחנן אומר את הגמרא, היה הולך יושב, שם את הראש שלו על הבטן ונרדם. אמרה לו הבת שלו, אבא בוא נביא לך קרית. אמר לה, קרסי קרי. יש לי בטן על הכיפק, מזרון אוויר, גן עדן. נושן. אמר לו, אבא, כמה אתה יושן? אמר לה, קצת, צריך ללמוד תורה. היה שם נח קצת והוא חוזר ללמוד. אמר לו, אבא בוא תישן. אמר לה, ביתי, יבואו יקעיקו יום מאריכהו קטינה. זה לשון הגמרא. מה זה? יבואו ימים ארוכים לישן בקבר מלא. עכשיו צריך לנצל את הזמן. חבר'ה, אתם יושבים כמה שנים בבית קברות? אין שעון מעורר שמאיר אותה. אין, תשים כלום, לא שומעים, לא רואים. עד שלא יבוא טל של תחייה, שום דבר. יבוא יום רבותיי, וידעתם כי אני השם בפתחי את קברותיכם עמי, כך אומר הנביא. רבותיי, אתם יודעים מה זה? אתה בא לבית קברות,
אני רוצה שאנחנו נחיה בתחושה של אמונה. צריך להאמין בתחיית המתים, שלא מאמין בתחיית המתים, לא קם בתחיית המתים. זה מה מפורש במסכת סנהדרין, פרק חלק. אתה עומד ליד, תראו לעצמכם רבותיי, אתה עומד ליד בית קברות, פתאום אתה שומע פאק, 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 פאק. אתה מסתכל, אתה רואה את כל הפשיש מתפוצץ. אתה רואה אנשים קיימים, עושים כך. איפה אשתי? אני חוזר הביתה. איך זה נראה? מה קורה לך? אתה רואה מלא. אתם יודעים כמה יש בבית קברות? זה היום אתה נכנס לעיר, אתה רואה את כולם קמים, אתה רואה מיליונים פתאום יוצאים. איזה אוטובוסים תביא לה? איך תיקח אותה? למה נשים אותה? אתה בא, שמו לה, היה את אמיתי. תכניס לראש לך טוב, אתה קם, הוא לא קם. גוי לא קם, אתה יהודי, אתה קם, תרים את המורל שלך. תעורר את עצמך. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך אבי. תתלבש בתפארת ישראל, תרגיש שאתה בן של מלך. פרעו מנסה, הפרעו הזה, זה הקטן הזה שיושב לך פה, זה פרעו. זה היצר הרע הזה. פרעו פרע, יש לו פרע, כל הזמן נגיד לך אתה לא טוב. אתה דפוק, אתה גמור, אין לך סיכוי, עזוב, זה לא בשבילך. תורה, אתה, מה הקשר בכלל, אתה גמור. אתה מנובל, אתה מתונף, אתה מלא עבירות. אתה נכנס לבית השם, זה חילול השם שאתה נכנס לפה בכלל. אתה מניע תפילין, פור עליך, איזה תפילין. אתה צריך לשים עליך, לעטוף אותך בעור של חזיר אתה. גועל נפש, אתה זוכר מה עשית אתמול בלילה? יצר הרע רבותיי, זה מנובל. הוא מלוכלך ומתונף. אל תתעסק איתו. כי המתאבק במנובל מתנבל, אומר בעל התניא. הוא אומר, מי שרב עם היצר הרע ומנסה להילחם איתו, אל תלחם איתו, אל תקשיב לו. לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסה עליו. שתי אצבעות על האוזניים, לא שומע. אומר, אם מי שעכשיו ייאבק עם מנובל, עם אחד מלוכלך, כולו היה בתוך הזבל, כולו מלוכלך ואתה נאבק בו. מה קורה? אתם מחזיקים אחד את השני, מה זה נאבקים? זה אביק בי, אביק בי, בלשון הרמית זה דבוק. אתה נדבק, פתאום אתה מסתכל, אתה רואה כל הבגדים שלך מלאים לכלוך. היית מה עשית? נדבקת בו. לא מקשיבים. יש אנשים נלחמים במחשבות רעות. מחשבות רעות לא נלחמים הכי מכירים. מי שנלחם במחשבה היא נהיית יותר חזקה, תבין את זה. מחשבה רעה מנתקים קשר, מזיזים ערוץ, מחשבה אחרת. מישהו אמר לי פעם, הרב, נכנסים שירותים. מבינים, בתוך השירותים יש הרבה סתרה אחרה. זה המקום שלהם. שם מגיעים לאדם כל מיני מחשבות של עבירה בר מינן. עכשיו, מה הוא יחשוב? צדיקים, היה להם מלחמה גדולה בשירותים. אתה יודע איזה מלחמה? הם צריכים להילחם שלא לחשוב דברי תורה בשירותים. זה היה היצרה שלהם. הלוואי עלינו. אנחנו אפילו בית מדרש לא חושבים דברי תורה, השם יעזור להם. בשירותים? מנדך השמה. הלוואי ליד הגמרא שיחשוב דברי תורה. או בתוך הגמרא חושב, איפה אני אלך, מה אני אעשה? פתאום חמש שלום אלוהם, אמר רבה. הוא אמר כבר? טוב, אני בא. מתי הוא אמר? עכשיו? אני בא. בוא נסתכל. מה הוא אמר? אתה לא מבין כלום, עזוב, לא בשבילי, עזוב. לצדיקים הייתה מלחמה אחרת, איך לא לחשוב דברי תורה בשירותים? הגמרא אומרת שזו מעלה גדולה משלא חושב במבואות הנתונפים, על זה מעריכים ימיו ושנותיו. הלוואי ידענו שזה המלחמות שלנו, השתבח שמו לעד, חיים בצרות של עשירים. מלחמה לא לעשירה, דברי תורה בשירותים. איזה יופי. הוא נכנס לשירותים, פתאום מגיע לו, מה עושים הרב? מה עושים? הלו, תסיט את המחשבה. אני לא יודע לאן להסיט. לא, אם תחשוב לאן להסיט, כבר יצא לתפוס לך. איפה שלא תהיה, תחשוב על מה שלא יהיה, רק על לא זה. מה? איך שאתה מסתכל, שירותים, אתה מתראה את הידית של הדלת. מי עשה את הידית הזאת? איך הוא הרכיב אותה? מה יש מתחת לידית? יש קפיץ? איך זה נפתח? יש לשונית? איך זה נסגר? איך זה נפתח אחר כך? הרי שזה נסגר, אם תמשוך, זה לא. לא, יש לו קטע שהוא מעוגל, אז זה להיפתח לפה, לצד השני, לא. וואי, ואיזה, ואיך הרכיבו את זה? ואיך הצירים של הדלת? ואיך בנו את הדלת? יש כאלה דלתות שזה לא דלת, זה מלא קרטונים של ביצים בפנים. ראיתם? קרטונים, ביצים, שמו שני זה, ואתה דופק, אתה שומע. אתה שומע דלת שבלי דלת. אין כלום. יש דלתות פנדור, זה קצת בנדורה בפנים, קצת יותר חזק. יש דלתות יותר רציניות, יש את הדלתות של פעם, מי שזוכר שהיינו ילדים, זה דלת, אתה נכניס, דופק את הראש שלך, אין לך ראש יותר. זה שוקל טון. אם שמים את זה על הצירים שבונים היום לדלתות, כל הדלתות נופלות. אתם יודעים איזה כובד דלת?
פעם להרים דלת של בית, איפה שהיה אצל ההורים שלי עד היום, שיהיו השם ישמור את מור אבי, קחו את הדלת, שלוש אנשים הרימו אותה ביחד. קחו דלתות של היום, אתה יכול לקחת ארבע ביד הזאת, ארבע ביד הזאת, ואתה אומר, יש לך עוד אחד? זה הדלתות של היום. דלת! איך בנו את הדלת? זה צריכים לדעת, אחים יקרים. אם יצר הרע לא נלחמים, יצר הרע דוחים. יצר הרע לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסר עליו. שיש מורל גבוה, שלא נותנים ליצר הרע להוריד את המורל, שלא נותנים לו לתת לי להבין שאני כלום, אני חזק, הלו, דע לך, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי גם בצורה של קוצים, גם אם אני קוץ ואני יצר רע, השם נמצא איתי. עם מה הולכים בצרה? באיזה צרה גדולה בעולם יש יותר, תגידו לי אתם, איזה צרה גדולה יש בעולם יותר מאחד שהוא בעל עבירה? תגידו לי את האמת, כמה צער יש לאדם, אדם שמרגיש את זה, שהוא יודע שהוא בעל עבירה, שהוא יש לו איזה עבירה שהוא תקוע איתה. איזה צער זה? בענייני עולם הזה עוד אדם יוכל להבין שהשם איתי, אבל בעבירה מה הוא חושב? אני בעבירה, נראה לך שהוא נמצא איתי? אני השם אלוקיך, אני השם אלוקיהם, השוכן איתם בתוך תומאותם. תשמעו מה התורה אומרת, השוכן איתם בתוך תומאותם. בתומאה אני נמצא איתם ביחד. לא שוכן רק במשכן, גם עם התומאה שלך, עם הכל השם איתך. תראו איזה אבא יש לנו, אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? אם עסק שמיים שמעת והציע שאול, הנקה, איפה זה השאול? שאול של תחתית של העבירה. הנקה, השם שמה. אז אדם חושב שהוא נמצא לבד? תרים את המורל שלך בן אדם. שאתה יודע שהשם נמצא איתך, עוז וחדווה במקומו. השם פה, עושר, שמחה. מכאן רק לעלות. דעו לכם, יצר הרע זה מנובל, זה לכלוך, זה תינופת. הוא אוהב לכלוך, הוא אוהב תינופת. הוא אוהב את המקומות הכי נמוכים. הוא רוצה להוריד אותך לשם. אל תשמע. אתה תתרומם. אתה תתרומם, אתה תגביה את עצמך ותגיד לעצמך כל הזמן, אני בן של מלך. אני יהודי! ויגבע ליבו גאווה, גאוות יחידה, אני גאוותן, כן, בדבר הזה צריך להתגאות ומותר להתגאות וצריך להתגאות וראוי להתגאות וכך צריך להיות. ואז רבותיי יהודי כזה, איי איי איי, השמיים גם הם לא הגבול לאן הוא יכול לנסוק. הוא יכול לשרוד את כל התופת, מה שאתם רוצים בענייני עולם הזה ולהישאר איתן מושבי חסים בסלע כניחה. הוא יכול להיות איתן בכל מקרה ואנשים מסתכלים עליו מהצד ואומרים בואי נע מאיפה הכוח? אנשים שאין להם תורה, בואי נעמי, איפה יש להם את הכוח הזה? לאנשים האלה, הדוסים האלה, מה הם לוקחים? סמי מרץ, איזה סמים יש להם? יש לנו סם מאוד טוב, ואני יכול להמליץ עליו היום, מי שרוצה למוכר פה בחוץ סמים, בהשגחת הבדץ, יש לנו סמים, קוראים לזה תורה, ושמתם את דברי אלה, סם טעם, סם שלם וטוב לכל האיברים, לא דופק את המוח, לא שורף תאים, בונה תאים חדשים, מביא אותך למציאות, איך אמר לי פה מישהו שנכנסתי? איזה רזיאל אומר לי, הבאתי למישהו דיסק, הוא אמר לי, נכנסתי לאוטו, הדלקתי את הדיסק, נדפק לי המוח מהרב שלך. אמרתי לו, לא נדפק לך המוח, נהיה לך מוח. לא היה לו מוח בכלל. אנשים אומרים, השדתיים, הרבנים עושים לך שטיפת מוח, בטח שטיפת מוח, המוח שלך מלא זבל, שוטפים, מנקים, ופתאום אתה רואה שיש לך מוח. מכירים מכוניות שאתה פותח, אתה לא רואה מנוע, אתה רואה שחור, פתאום אתה שוטף, אתה אומר, יא! יש פה כוסית של שמן ברקס, לא ראיתי אותה בחיים. הכל היה שחור, לא ראית כלום. יא, הנה מכל מים. יא, יא, מה קרה? פתאום, אתה בחיים לא גילית שיש לך מוח בכלל. פתאום אתה מגיע לשיעור תורה, אתה מבין שיש, בוא נה, יש לי מוח, אני יכול לחשוב לבד. אני לא צריך שיחשבו בשבילי כתבים ותתי כתבים וסיפור. לא, נה, יש לי שכל. קדוש ברוך הוא יעזרנו לדבר כבוד שמו. שאנחנו נזכה באמת רבותיי להיות בעלי מורל גבוה בעבודת השם. לדעת שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתנו בכל מקרה, בכל עניין, תמיד השם איתך. אז רבותיי שהאדם יגיע למציאות הזאת ודאי ששום דבר בעולם לא יכול לשבור אותו. ועם זה הוא הולך ומתעלה ומעלה את העולם עמו. הקדוש ברוך הוא יעזרנו שנזכה לגאולה השלמה. מהרה בימינו אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט, karvelo.co.il,
באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.